שלום לכולם וברוכים הבאים לפרק הראשון של סדרת הסורווייבל, ואיתי כאן אחי הקטן סתיו. מה נשמע? שלום, אנחנו המשכנו קצת. כן, המשכנו קצת את העולם. המשכנו קצת את העולם, אז עשינו פה ושם זכוכיות, אוכל מצאנו, כן. במיוחד אני, הרבה עצים, 27. תגיד לי, הרבצת לי? מה? איזה אוי, למה יש בזה לעניינים? היי, למה? אתה הרבצת לי! אתה הרבצת לי. אתה הרבצת לי! הורדתי, הנה אפילו הם יודעים שהרבצת לי עכשיו. הורדתי לי 2 לבבות. הנה, הורדת לי 4 לבבות וזה לא מלא לי עדיין. אתה יודע, זה לא עוזר לי. עכשיו מגיע לך 4. טוב, אז... רגע, חכה! עצור, אל תגיד כלום. מה? אני שומע צרצר זומבי. אני אמצא לך עכשיו. לא. טוב, קיצר, טוב, בוא נעבור. כן, עוד מעט מה? טוב, לא משנה. יש פה עץ. כן, העץ הזה הופיע פתאום ואין לנו מושג איך. מה אין לנו מושג איך? אני שמתי שתיל של עץ פה. ובגלל זה, אני אומר לך, איפה העץ הזה? איפה? טוב, למה אתה שורק לי? לא יפה. סליחה, יצא לי. היי, מי? הפלת אותי. אני אפיל לך את הצורה, לא עשיתי לך כלום. אוקיי, יש לנו. טוב, צריך למצוא לנו מיטה. אוקיי, אני בא. תראה מה חזרתי. טוב, עכשיו אני לוקח חרב. אפשר, אני גם לוקח. אני חוזר, אני רוצה לראות כבשים. מה הכי כיף? מה הכי טוב, כאילו, זה? זה יותר טוב או זה? סתם, כן. סתם, רואים שאתה לומד במיינקראפט, רואים, לא? איפה אתה? אני בביצה שם, הורג ביצה. תגידי מה. למה? תגידי לא אמרתי תרנגול, אמרתי כבשה. סתם, אתה שומע מתח. עדיין יש לי 4 לבבות, איזה לג. מה איזה לג? מה? כי אתה לא אוכל, אתה כל כך... צריך לאכול. אז לא צריך אבל לאכול. החזיר הזה שלי, אני מצאתי אותו גם. איזה חזיר? החזיר שמצאתי, זוכר? מצאתי מערה. אתה מצאת לפני שהמשכנו. תראה, לא, מצאתי מערה אחרת, סתם בול פה. אני לא יכול, אני צריך לאכול, אין לי לבבות. כן, צפוי שאתה ילד חמה. חכה, די. שלום. ראיתי מה החלום? כן, אני רואה. קי. איפה אני? אתה מאחורי אתה? איזה חולה. יאללה מצא. ויהיה לנו. אם אני אמצא שם כבשה, אז תמסור לדש. אכלתי את כל החזיר. אבל זה לא... מצאתי כבשה, תשים. לא אמרתי לך. כבשה, תשים. טוב. יש לנו 2 צמר. אמרתי לא מו. זה פרה מטומטמת. זה אני. יש לך ואני יודע להשתמש בה. לא נראה לי. כאילו שלך יש. היי, מצאת מערה, כל הכבוד. אתה רואה אותי בכלל? למה אתה שורק לי? קיבל לי. לא יפה לשרוק. באמת, סתם. איזה חינוך קיבלת? אתה רואה אותי? לא, ולא אכפת. אתה מאחוריי, נכון? הנה, גם אני רואה במסך שלך. למה? הפתעה. בגלל שאתה סתום. די, למה? די! אני עם 3 חיים, מפגר! זה חרב!
יש חיים מלאים. מצאתי לבה. אז בוא ניקח אותה. אפשר. לא, יא מטומטם, אני יותם אותה. נו. אל תקרב ללבה, אחרת אתה תמות. עצרתי את זה. כל הכבוד. שקר. כן. לא רוצה, לא תקבל. אז למה אנחנו... אוקיי, עומר. מה? אין כאן אור, ואיפה הצד השני? עזוב אור, אין זה, פחם. מה יש לפחם? למה אין פחם? אני לא מבין את זה, אני פשוט לא מבין את זה. אז פעם לא ראיתי מערה בלי פחם. אבל מצאתי איירון. מה זה איירון? מה זה איירון? ברזל, מה זה איירון? רגע, מה אנחנו יכולים לעשות עם זה, תן את האיירון. סתם. אוקיי, אנחנו הנה צריכים... האיירון, הנה. אל תחצוב את זה. תחצוב אותה. אנחנו צריכים... אתה יכול לחצוב. אנחנו צריכים לחצוב מאיזה מאבן. אתה צריך אבל. אז חכה שנייה. זה מחשיך אותה מהתוספות. כדאי לך ללכת הביתה, כי אז יבואו לך מפלצות, ואז זה יהיה מאוד מאוד לא נעים. אוקיי, חכה. אז חכה לי זבל, אני לא עושה איתך את הסרט. למה זבל? למה ישר זבל? זה כבשה. תשים יאללה, יש לי למיטה אחת. מה איתי? אוקיי, אומר זומבי. אמרתי לך שאתה לא ממהר, אתה יודע איך אתה רץ. כמו ביג דדי אתה רץ. די, זבל. למה ישר זבל? למה? אני יוצא ולא סוגר את הבית. סתם. אוקיי, לילה טוב, ביי, ישנתי. איפה אתה? וואטה! אתה לא יכול לישון. אל תישן. אין לי מיטה. כדאי לך לקום מהמיטה. לא. מה רציתי? כן. צריך מחסה את זה. רגע, אני. פיקקס. היה לי רק לאחד. נחכה עד הבוקר. מה רק לאחד? מה? אתה יודע מה? אתה לקחת את כל הברזל, זבל! איזה ברזל? לא חשבתי ברזל, מטומטם. למה? טמבל, זה אמא שלך, מפגר. בוא. די כבר, די. מה אתה מטומטם? ילד מפגר, אתה יודע שאתה ילד מפגר? ילד מפגר. מטומטם, בוא. רגשי. תרגשי. אתה משחק? לא, אני יצאתי. אז אל תצא, בוא. כנס. לא רוצה. כנס, תפגר, כנס. אתה הורס את כל הסרטון, אתה הורס. אני אהיה טוב אליך. סליחה. לא. איך יפה. ילד מנהיג. לא. הסקין שלך. לא. וואי, אתה לא יודע לשחק מיינקראפט בשיט. נתת לחצים, תודה. מי נתן לך חצים? למה אתה לוקח מהטבע? מה, לא לקחתי? לא לקחתי. אתה נתת לי, איזה טבע? איזה שקרן. אתה באמת נתת לי שם. תחזיר את זה לטבע מהר. לא, אני לא צוחק. אוקיי. מפחיד. טוב. רגע, חכה, מה זה? יאללה, בוא נסיים פה את הסרטון. לא, חכה. תראה מה יש לי ביד, איזה קוסם אני. מה יש לך ביד? איזה. מה? תחזיר לי את זה.
די, לא, די, אתה עוד פעם תהרוג אותי, אני אערוף לך את הראש. תן לי את זה, תן לי את זה, תן לי מה את תעשה זה. לי, תן לי את זה, תן לי את מה זה. תעשה לי? אני אהרוג אותך, אני אהרוג אותך. תהרוג אותי? מלחמה! אוקיי, אני מבין. טוב, יאללה, פה נגמור את הסרטון. אוקיי? יש, לקחתי את כל ה... די, אל תיקח לי, די. אתה רואה שאתה מניח? אני מחזיר את זה לצבא. אוקיי. סליחה, רציתי לקרוא את הדלת. תודה שצפיתם בסרטון, תנו לי לייקים, שמות בתגובות, הכי חשוב. חכה. סובסקרייבים. סתיו, יאללה. נסיים פה. נשארתם. די! חכה, לא החזרתי הכל לצבא. אז פה ניפרד. חכה. אין חכה, אין. חכה רגע. תחזיר כבר. או, באמת. חכה רגע. תראו את זה, רגע. קבלו את הטריקלו. ראפר, אני רובוט. מה אתה עושה? תחזיר לי את זה. לא, כל החיים שלי שם. כל הרמות שלי. אין, הם לא שם. אני רמה 2. אני רמה 0. או, מתקשרים לסתיו. מה זה? ניצחתי. טוב, בוא נסיים. לא, עד שתחזיר לי את זה. אי אפשר להחזיר. אני חייב... אז תהרוג אותי. אבל היה לי 2. אתה רואה שאתה מבזבז את הזמן, אני רוצה לסיים כבר. תהרוג אותי, נו. תהרוג. אם אתה לא הורג, זה נו. לא, כי אתה הולך. כי אתה נוב. אתה נוב. שיחו לי. לקחת? כן. אבל היה לי עוד אחד. לא, זה מה שהיה. לא, היה לי עוד זה מה אחד. שהיה לי, לא יודע. מה? יאללה, אני מסיים את הסרטון. יאללה, מקווה שנהנתם. תנו לנו לייקים. ביי. ומה? תרשמו בתגובות שלי אם אתם אוהבים אותי. אין לך ערוץ, אז איך הם ירשמו לך, יא מטומטם? תרשמו לנו. ותגידו תרשמו לי, אל תייחסו אליהם. אז אני לא יודע, אז תנתק את זה. איך אמרת? אני לא יודע, די. יאללה ביי. די, לא, שהם ירשמו גם בתגובות שלי. אבל אין לך ערוץ. איך אני אעשה לך? אין ראש בלטה, איך? טוב, יאללה, אני מסיים כבר. משעמם לי. אז יאללה, בוא נסיים פה. ביי. יאללה ביי.